מעכשיו גם בנייד. רביץ להרצליה. הולך להוקר. הוקר. יש לו. שש שניות להוקר. מכניס את זה לגמבל. שוב מול פנדרברג שם. גמבל מדק עם עוד שתיים. ינסה שוב. עכשיו מוציא את זה לבן פליט. שבע שניות לזרוק. זהו הוקר. גרשון מקשה עליו. ארבע שניות, שלוש שניות. ון פליט חוסם לו. והוקר פוגע עם השלשה. זהו טרל. עיבוד כדור. לקרביץ יש את הוקר ויש לו את גמבל, זה הולך להוקר. יש נקודות. אין סל. 44-31, הרצליה ראתה סימני חיים, אלה תרגיע אותה מהר מאוד. הוקר, לעוד שלשה. מחזיק במו ידיו את הרצליה במשחק הזה בינתיים קווינטון הוקר עם 14 נקודות. לאלת אין עבירות לתת, הרצליה תלך לכדור אחרון במחצית הזאת עם הוקר. הרבה מאוד מומנטום יכול להיות עכשיו להרצליה. תראה, תראה, קאפ שם עובר בין הרגליים של גריפין. הרצליה יכולה להתקרב מרחק פוזשן. זה לא קרה מאז הרבע הראשון. זהו הוקר, משאיר את זה לבאב, לעוד שלשה. קריס באב הגיע לעולם היובל, ואנחנו במשחק חדש. זהו סנדי כהן, סנדי כהן מוציא את זה להוקר, הוקר לוקח את זה, גם להוקר זה נכנס, ובני הרצליה ביתרון. כמה שאלה צריכה את זה וכמה שגרשון צריך את זה. 49-48, אבל בצד השני זהו גמבל. קריס באב יכניס כדור להוקר. הוקר עם הכניסה ועם הנקודות. הוקר על ארצי. יופי של הגנה של ארצי. זה הולך לקמפ, יופי של הגנה של אביבי. אבל בכל זאת קמפ מצליח לשים עליו שתיים בסוף. אז אנחנו ב-80-71, כדור לקונט, קרביץ מסתער עליו וזוכה בכדור. איזה טוב להרצליה שיש לה את קרביץ. ובהתקפה הזאת יש לה גם את ון וליט. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.